קינה שחר הדתי. השחר הדתי ולמרוד ענייה ואבכות נבטים ולבשייה גדרות דחויות וקירות נטויות ועיפה ואופן ועייף וצייה וכיפות תכונן והערב יכנן ויענות וטענות מטענות אונייה ופתע וחיה והיה ודיה ומזפת ואבן וכל תעניה זלתים ואיה עופרים וצבייה חמודות ויוני אפיקי עלייה ואיה עליות באקדח בנויות וגובה ארזים ואבן שתייה ואיה דבירים וסודי יקרים וחצרות עופרים ויכלי צבייה ואיה עלמות לבושות רקומות כבודות ולימוד בחדרי שחייה ואיה עדנים ואיה שמנים וינה רננים וסולת נקייה ואיה עבודה ואיה תעודה ואיה כהונה ואיה לבייה ואיה מלוכה במשפט ארוחה בשפה באומה באפס רמייה ואיה אמונה לחק אמונה יחידה לבנה וחמה שנייה וענו חוזם שאול משכניהם בחורף עופרים ועמקי נשייה ועלו בגבם דשאים ועשבם למרמס יעלים ומרעי גדיה ובוקר וערב לקרח וחורב למפנה זרעים וזרמי רוויה והלכו במוים להם קץ בשביים לענות נפשות וחלות גבייה וימלכו בו עבדו נתיבו מוות לחובל וקבר נצייה חרדה ושמה ופחד ומה בין כל ועונה בכל האונייה והעדה דורה צמיתות מכורה כתושה נטושה לחרב נטויה וזרם נפוצים לחוצים רמוסים לתולדות נגעים ומכת תריה ובחל אביהם באמם ובהם ובעלו עליהם בנות נוכריה אמורית וחיתית ואגרית וחיתית ועמית יענית והמואביה אביהם ברחמה מרחם יתומה ויקבור זרויה לארץ נקייה אשרה ונעלה והוריד ועלה ומחץ ורימפה והעמיד וחייה ותשוב לירח ותבנה דבירח ותשכון בביתך ותאסוף דחויה מחדש חודשים יקבץ קדושים אנשים ונשים לעירה בנויה
וזה החודש לטובה יחדש ורצון צווה למעלני